Very big girl, I got me 10 ton of fatness. Give me some of that. Thinks with the badness, look how she had. אם תהיתם, אז ככה נראית מסיבה שמאגדת לתוכה יוצאי ריאליטי, דוגמניות, שחקנים, מנחות ויהודה לוי אחד. על איזה משבצת תקחו אותך? אני האח הגדול. אז לא, זה לא באמת מסיבה. זה מה שקורה כשמותג האופנה רנואר מחליט לצלם קמפיין חדש לכבוד חג הפסח. סלבריישן, חגיגה, חגים, אווירה טובה, אורחים, אוליגרכיות אל מול קלאסיות, אל מול פשטות. נראה לי שאת מספיק חגיגית בשביל חג הפסח. נכון? היית לובשת את זה לחג? לגמרי. האמת שממש כן, אפילו כן, פשוט. לא אפילו, כן. הצילומים נערכו בלוקיישן מיוחד, בית סבו של המעצב יוסי הררי. זה בית, זה העתק של בית מטורקיה, מהמאה ה-19. זה בעצם, זה העתק של חדר בארמון ורסאי. גם קורין גדעון, שרגילה לעיצובים המשתנים בתוך בית האח הגדול, לא נשארה אדישה. אבל בניגוד לבית בנווה אילן, את הבית הזה היא לא תתקשה לעזוב. שבועיים לפני הגמר, מתרגשת? ברור שאני מתרגשת, זה גם הסוף של האח הגדול מבחינתי, אז זה עוד יותר מרגש. יש פייבורית לגמר? ברור, אבל אסור לי להגיד. עוד הפסעות קטן? לא יכולה. אבל כן, לכל אחד יש, כל אחד מתחבר פחות ויותר לאנשים. כמו בבית האח, גם בפרסומת של רנואר, לקהל הצופים יש שלל דמויות אליהן הוא יכול להתחבר. אני נהנה, רוקדים הרבה, שותים, שחלה אנשים. We're out from Paris. And I'm half American, half English, and it's my first time here in Israel. בעלי עין חדה בטח שמו לב לדמיון קל בין הפרסומת של מותג האופנה לפרסומת של גינדי, גם באחת הדוגמניות שמככבת בשתיהן. אם עושים השוואה ככה בין הפרסומת ההמונית הזאת לבין הפרסומת של סטייל היפה והחנון גינדי, איפה יותר מושקע? שניהם החברות שאני עבדתי איתם ואני אוהבת אותם ועובדים איתי כבר שנים. אז כל עוד כיף על הסט ויש תמיכה, מדהים. יהודה לוי בטוח היה שמח אם עוד דוגמנית מהקמפיין של גינדי הייתה מצטרפת לזה של רנואר. כך הוא היה יכול לקדם על הסט את כל ענייני החתונה הקרובה. עם ההכנות, כי אני כבר מקבל את השאלות האלה כל 10 דקות ביום. אבל אנחנו בהכנות, ואנחנו נגיע ליעד. אז עד שיהודה ישבור את הקוס, בנות ישראל יכולות להמשיך לחלום עליו. זה לפחות מה שמיכל אנסקי עושה. אני בכלל לא רואה, אני בין חלומות, כאילו מה שקורה פה זה סוג של ג'טלג. עבודים בטוקיו, רמת שרון, זה פה. חלומות כיפים אבל. כן, כן. חלומות על יהודה לוי. חולמת עליו? על יהודה כל לילה.